שלום, בסרטון זה יוצג פטנט המשלב צרכנות נבונה ושמירה על איכות הסביבה. לאחר הצגת הפטנט אני אפרט כיצד כל אחד יוכל להכין אותו בעצמו. זה טישו בוקס, הוא מתקן לאחסון ושליפת נייר טישו. מומלץ לשימוש בבית, במשרד, ברכב ובכל מקום. עם טישו בוקס אתם נהנים מהיגיינה זמינה, נוחה וחסכונית. לסיכום, אל תרכשו מוצר יקר, הכינו בעצמכם טישו בוקס. עכשיו אני אסביר איך כל אחד יוכל להכין את הטישו בוקס. המוצרים שלנו הם בקבוק של 2 ליטר, נייר טואלט, מספריים ושתי ידיים, אפשר גם שמאליות. נתחיל מכך שניקח את הבקבוק ובעזרת המספריים נחתוך אותו בערך בגובה של נייר טואלט. עכשיו קיבלתי את הבסיס. את החלק העליון אני מקצר קצת, ובסוף זה ייראה ככה. אלה שתי החתיכות, זה הבסיס וזה החלק העליון. אני לוקח את נייר טואלט ועושה איתו את זה. אני לוקח את החלק הפנימי שלו, הקרטון שבפנים, ואני מוציא אותו החוצה בזהירות. בסוף זה ייראה ככה. גם אתם יכולים לראות ששלפתי קצת נייר. עכשיו אני מכניס את נייר טואלט לתוך הבסיס. לוקח את החלק העליון ששלפתי, הנייר, ומשחיל אותו דרך פיית הבקבוק. עכשיו אני אסגור את הבקבוק על החלק התחתון, ובסוף זה ייראה ככה. וזה טישו בוקס. כדאי שכל אחד יכין כזה לעצמו, אפשר בקלות לקרוע ולהשתמש בנייר. זה מאוד פשוט וקל. בהצלחה!